בלב ירושלים, בצדה המזרחי של העיר, שוכן לו המלון היוקרתי אמריקן קולוני, שנחשב כנווה מדבר וכמפלט למתארחים בו. מבנה האבן הראשי של המלון נבנה במאה ה-19, הוקם לפני למעלה מ-120 שנה, והיווה במקורו ארמון שנבנה בידי רווח אל חוסני, בן למשפחת חוסני מאצולת ירושלים הערבית, בעבור ארבע נשותיו, והשתמר עד היום. המלון תומן בחובו היסטוריה רבת שנים של משפחות שגרו בו ושל שואי עולם מרחבי הגלובוס שהתארחו בו. הכניסה למלון דרך שער האבן בצורת קשת גבוהה מרושטת בצמחייה, מסמלת ומבשרת את המפגש בין מזרח למערב. כיום המלון הינו חלק מארגון בתי המלון היוקרתי The Leading Hotel of the World. לובי המלון מקומר בתקרה גבוהה היוצרת אווירה אוריינטלית. ישנן פינות ישיבה מסוגננות ואורח מאיר כל פינת ישיבה באווירה אינטימית אך משדרת קולוניאליות של פעם. בלובי ישנו קיר המוקדש לחתימות של ידוענים שהתארחו במלון, ביניהם ריצ'רד גיר, סטינג, קופי אנן ועוד רבים אחרים. הגינה המרכזית שופעת ומשובצת בערוגות פרחים, כשבמרכזה מזרקת מים עתיקה ובתוכה זוכים דגי זהב. בינות לצמחייה ישנן פינות ישיבה שקטות, קסומות ואינטימיות, עד כי ההרגשה שנוצרת היא שנמצאים בממלכה פרטית במהלך היום והלילה. הליכה דרך פרוסדורי המלון על אבן ירושלמית ומעבר דרך דלתות מעוצבות בעיתורים מזרחיים מזמינות את האורחים להיכנס לחדרי המלון ולסוויטות המפוארות המרוצפות בשיש והמאופיינים בחללים ותקרות גבוהות ומקומרות בהם ההידור המזרחי המאופק, תואם את רוחו המקורית של המבנה. כל חדר מרועד בצורה שונה וכן חדרי האמבטיה מפנקים עם שמירה על אופי המקום ובשילוב אבזור מערבי כיאה לאופי המלון. מסעדת הרבסק הידועה של המלון מציעה לאורחים ארוחת בוקר מיוחדת ועשירה של המטבח המקומי המתבסס על מבחר מגוון של מנות ייחודיות מהמטבח המערבי והמזרח תיכוני הנעשים על ידי מיטב השפים של המלון. בגנים המקיפים את המלון זורמים מפלי מים ולצידם מגדלים צמחי תבלין החבויים בגן ומבשמים בריח נעים את מרחבי המלון. במלון ישנה בריכת שחייה מפנקת ובסמוך לה חדר כושר מודרני ומשוכלל. מלון אמריקן קולוני
הוא המלון הוותיק ביותר בארץ שהשתמר במשך עשרות שנים ועדיין ממשיך למשוך אליו תיירים מרחבי העולם, והכל בזכות האווירה המיוחדת, האירוח וקבלת הפנים החמה שכל אורח זוכה לקבל. המלון היה ונשאר מקום שיחד בין המערב למזרח, ויש בו אווירה קוסמופוליטית שרבים מאורחיו תמיד שמחים לחזור אליו.